שלום לכולם ולכולן. יום שביעי של פסח הוא יום של קריעת ים סוף. נס קריעת ים סוף הוא נס שונה מניסי יציאת מצרים. ביציאת מצרים, עשרת המכות, הם שינו את עולם הטבע באופן כמותי. הנוזל, שהוא בדרך כלל מים, הפך להיות נוזל מסוג אחר, נוזל דם. צפרדע, שהיא מופיעה בדרך כלל באופן בודדת, עכשיו היא הופיעה בכמויות גדולות. אפילו הברד, שהיה שם שילוב של אש ומים, האש והמים כל אחד שמרו על הטבע הבסיסי, רק עכשיו הם התחברו יחדיו. בקריעת ים סוף מופיעה מדרגה אחרת לחלוטין. המים הופכים להיות מוצק, קפוא כמו נד נוזלים. המציאות משתנה באופן מהותי. מסתבר שאפשר לשנות את הטבע מהיסוד. מים, נוזל, זה ביטוי לדבר שאין לו גבולות. המים מתפשטים בלי שום הגבלה בהתאם לכלי ששופכים אותו אליהם. מים זה החומר, שהוא נראה במבט ראשון, העולם הטבעי, החומרי, שאי אפשר לנצח אותו. ים זה משהו שאין לו סוף. והנה מסתבר בקריעת ים סוף, שגם את המים, גם את הטבע, אפשר להכניס לגבולות. לים שאין לו סוף, מסתבר שיש לו ים סוף. ים סוף. אפשר להתגבר על כל דבר. אפשר לנצח כל מכשול. אין אר שאי אפשר לעבור אותו. בימים הללו, ימי הקורונה, זה זמן מעולה להיזכר בניסי קריעת ים סוף. לא משנה מול מה אנחנו מתמודדים, לא משנה מול איזה נגיף טבעי, לא משנה מול איזה לחצים נפשיים, כלכליים, חברתיים, משפחתיים אנחנו עומדים, אפשר לנצח את הכל, אפשר לקרוע את הים. למה? מלפני אדון חולי ארץ, כך אנחנו רואים בשירת הים, מלפני הקדוש ברוך הוא, הארץ כולו, חלה ורועדת, מלפני אלוה יעקב, ההופכי עצור אגמיים חלמיש למים ומים. הכל ניתן לשינוי. שיהיה לכולנו חג שמח.